כל אחד הוא עולם של מחשבות, חלומות ורצונות. כאן בכיתה, בכל בוקר, בכל יום, אנחנו מאפשרים להם לקרות. הכי קל זה לא להיות, אבל אנחנו רוצים להמשיך לבנות את מה שנשבר. איך אנחנו עושים את זה? מתחילים מקידום החינוך הטכנולוגי הכי חדשני והכי רלוונטי לעתידנו. הרי חשוב להדגיש שהילדים הם בעצם מנוע הצמיחה האמיתי שלנו. ומה צריך בשביל לצמוח? להיחשף לעולמות תוכן חדשים ולפתוח עשרות חלונות של הזדמנויות. התוכניות של תעשיידע מאפשרות לתלמידים לרכוש כלים ומיומנויות, לפתח חשיבה יזמית ופרואקטיבית, להתנסות באתגרים מהעולם האמיתי. ולסרטט ולמחוק ולכתוב מחדש את תמונת העתיד שלהם. למעלה ממיליון תלמידים ותלמידות בכל הארץ, מצפון ועד דרום, זוכים להתנסות בתוכניות תעשיידע, כבר מעל 30 שנה. אנחנו עושים את זה בשיתוף המשק הישראלי, יחד, לאורך כל הדרך. עזרו לנו להמשיך את הביחד הזה. בואו ניתן לאלפי ילדים בוסט לעתיד טוב יותר. בשבילה, בשבילנו, בשביל העתיד שלנו.